ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה לברכה והצלחה בכל העניינים לכל התורמים, תשובה, רפואה שלמה ונחת יהודית מהילדים, נהיה שרק בת אסצ'ילה ולאבנת בת זהודה בכל צאצאיהן, לידה קלה כתור נגולת וידיים מלאות, שמיעת תקינה ותיקון המידות ל... יהונתן בן מנשה ומשפחתו, הצלחה בכל העניינים. יחיאל בן ציפורה, פרנסה ברווח. רפואה שלמה לדבורה בת בלה. נעילון נשמת גלו, בן סגדו, בגובזה, בן אבזה. ולעילון נשמת הורה עם נוחתם עדן. הגמרא בתענית, דף כ"ט. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, עיקר שריפת בית המקדש היה בעשירי באב. אז למה דווקא בעשירי באב פוסקים מלצום ולנהוג בדיני אבלות? אז זה היה השיא של החורבן. מזמור לאסף, הפרק הזה מתאר את חורבן בית המקדש. למה לא אומרים קינה לאסף? אומרים אבל השמחה הייתה שקילה הקדוש ברוך הוא זעמו בעצים ובאבנים ולא בבניו. אבל עשרות מיליונים מתו, אז אין המשל דומה לנמשל. איך אפשר לומר שהקדוש ברוך הוא פרק את זעמו על עצים ואבנים? אי אפשר לעלות על הדעת כך. ומדוע נשרף בית המקדש? בזמן החורבן היו הקרובים מעורים זה וזה. זה בלתי נתפס. גילוי אהבה של הקדוש ברוך הוא דווקא בשיא האסון. מדוע אומר החטב יום הכיפורים מכפר, אין יום הכיפורים מכפר? אם עשה תשובה גמורה, למה לא תתקבל תשובתו? ומדוע כשאומרים אמן יש מרבה, זה שיא השמחה של הקדוש ברוך הוא מאז שנחרב בית המקדש. בין המצרים, שלושת השבועות הקשים ביותר לעם ישראל, מתחיל תהליך של אבלות. מ-17 בתמוז אז כולם צמים, ומכאן והלאה אסור לשמוע שירים, לערוך חתונות, לדעת הרמו והבן איש חי. מראש חודש אב יש החמרה נוספת, אסור לאכול בשר ולשתות יין. יש להחמיר, לא לקנות או ללבוש בגדים חדשים. כשמגיע השבוע שחל בו תשעה באב, כבר נראים כאבלים ממש, אסור להסתפר, לחבס, ללבוש בגדים מכובסים. ובערב תשעה באב סעודה מפסקת, בהרגשה של אנינות כמו על מת. בתשעה באב נוהגים באבילות ממש, יושבים על הרצפה, לא מניחים תפילין וחולצים נעליים, ממש שיא העיצבון כאבילות ממש. אבל התמיהה גדולה, כיצד ייתכן שכל ההנהגות והאיסורים מצטברים והולכים רק עד לחצי היום, וממחצית היום כאילו שוברים במעט את האבילות, מניחים תפילין, קמים מהרצפה, ועלו בחצות יום, שיא השיאים של החורבן, רגע לפני שריפת בית אלוהינו. ביתר על כן, בליל עשירי באב, כשאנחנו כבר אחרי האבלות, אוכלים ושותים, ובבית המקדש המשיכה השריפה להשתולל במלוא עוזה.
בגמרא בתענית כ"ט מביאים שני פסוקים סותרים זה את זה. בספר מלכים כתוב שנבוזרדן בא בזן באב. בספר ירמיהו כתוב שבא ביוד באב. מתרצת הגמרא, בזן באב נכנסו נוכרים להיכל ואכלו וקלקלו במשך שלושה ימים. בזן ח' ותת. ובתשיעי סמוך לחשיכה הציתו את האור והיה דולק והולך כל יום העשירי כולו עד סמוך לחשיכה. עד כדי כך שרבי יוחנן טען שעדיף לקבוע תענית בעשירי באב. אבל הגמרא מחליטה שתחילת הפורענות שהייתה בסוף תשיעי עדיפה. אם כן, כיוון שהשריפה הייתה בסוף היום התשיעי, כיצד ייתכן שקודם לשריפה שהייתה סמוך לחשיכה, איך יכול להיות שבמחצית יום התשיעי עושים הקלה באבילות וממש בעיצומה של השריפה קמים, אוכלים ושותים? במדרש רבה אמרו חכמים זיכרונם לברכה שלמעשה נשרף בית אלוהינו באש מן השמיים. כיצד? הכהנים ראו ארבעה מלאכים יורדים עם לפידי אש מן השמיים וזרקו את המפתחות כלפי שמיים. יצאה יד מן השמיים, לקחה את המפתחות, ויצאה בת קול ואמרה לנבוזרדן, בית שרוף שרפת, קמח טחון טחנת, הקדוש ברוך הוא בעצמו שרף את ביתו. על זה הביאו את הפסוק, מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, תמאו את היכל קודשך. וחכמים זיכרונם לברכה מקשים, מזמור לאסף, הלא קינה לאסף היה לומר, אלא משל למלך שעשה חופה לבנו, הכין ארמון מפואר, שולחנות ערוכים ברוב פאר והדר, כלי סעודה מיוחדים במינם, תזמורת גדולה, כלי נגינה. ברגע לפני השמחה גילה שבנו יצא לתרבות רעה. ניגש המלך וברוב זעם קרע את המפות, שיבר את הכלים, החריב את כל האולם. אחד משרי המלך נטל כינור והחל מזמר. צעקו כולם, עכשיו הזמן לזמר? השיב להם, אני מזמר שקילה המלך חמתו בעצים ואבנים ולא בבנו. כך אמר דוד המלך, מזמור לאסף, שקילה חמתו בעצים ובאבנים ולא בבניו. אבל תמוה, אין המשל דומה לנמשל. בזמן החורבן לא רק עצים ואבנים נשרפו, אלא עשרות מיליונים מתו על ידי נבוזרדן שר הטבחים. ואפילו במזמור עצמו מפורש תיאור נורא, נתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים, שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר. אז את אומרת, באותה שעה מיליונים נרצחו. חכמים ביום הדף למד ח', אשת דואג בן יוסף, נפטר בעלה בזמן בית המקדש ונשאר לה בן קטן. כל שנה נתנה לבית המקדש מתנה זהב טהור כמשקל הבן שלה. בעת המצור הרעב עצום היה כל כך
שאותה אישה שאהבה את בנה אהבת אין קץ, שחטה את הבן ואכלה את בשרו. כונן עליה הנביא ירמיה, אם תאכלנה נשים פריים עוללי טיפוחים. השיב לו הקדוש ברוך הוא ברוח הקודש, אם יהרג במקדש אדוני כהן ונביא. זאת אומרת, למה הגיעו למצב כזה? אז הגמרא בסנהדרין צדיק וב אומרת, בירושלים היה נביא בשם זכריהו, היה גדול וקדוש, כהן ובן דודו של יואש המלך, והיה מוכיח את עם ישראל מדי יום ביומו שישובו בתשובה. הוא ידע שלא יעזו לגעת בו, אבל הדור היה במצב כה ירוד, עד שהמלך ציווה להרוג את זכריה הנביא ביום הכיפורים בעזרה. כך נהרג כהן, נביא ודיין, ונשפך דם נקי, ונטמעה העזרה ברצח שנעשה בעיצומו של יום הכיפורים שחל בשבת. חילול השם נורא והיום. קודם שנהרג אמר שלוש מילים, יראה אדוני וישפוט. העם לא התיירא כלל, עד כדי כך שאפילו את דמו לא כיסו. אמרו חכמים במדרש, אחרי 252 שנה נבוזרדן נכנס להיכל, ראה את דמו של זכריה מבעבע ברותח. 252 שנה אדם רותח ומבעבע, וזה לא מטריד אף אחד. שאל את הכהנים מה פשר הדבר, חששו לומר לו שעשו מעשה נתעב כזה שמצדיק להביא עליהם פורענות. אמרו לו, זה דם של פר, שחט פר. אמר, הדם שונה, שחט בהמות רבות, הדם שונה, איים עליהם אם לא יגלו לו את האמת יהרוג אותם. ואז סיפרו לו שזה דמו של הנביא לפני מאות שנים, הוא חזה את החורבן והרגו אנשי דורו ולא כיסו את דמו, ובדרך נס לא נבלע אדם בקרקע המקדש זמן רב. אמר נבוזרדן, אני אפייס אותו, שחט תלמידי חכמים שם, שחט תינוקות של בית רבן, שחט את כל הסנהדרין, שחט פרחי כהונה, לא נרגע אדם. אמר לו נבוזרדן, זכריה, זכריה, ראה, טובים שבעמך הרגתי, רצונך שהרוג את כולם? ואז נח אדם מזעפו. באותו יום נהרגו כמיליון איש, מלבד מיליונים שנהרגו בדרך לגלות בבבל. אז ברור שאין הנמשל דומה למשל, שהוציא רק זעמו על עצים ואבנים. קושי נוסף, איך ייתכן לומר כלפי הקדוש ברוך הוא שהוא דומה במשל לאבא שפרק את זעמו על עצים ואבנים ושבר כלים? אלא צריך להבין מה עומק הצפון במשל ועל מה שמח אסף. שלושת הקושיות יתורצו כאחד.
משל לצייר מומחה שצייר ציור מדהים, השקיע בו סכום עצום, נסע להרי האלפים ועלה את הנוף על גבי נייר. התיישב הצייר ימים ולילות, סרטט ביד אומן בדייקנות מופלאה פרט אחר פרט מן הנוף המופלא הנשקף לעיניו. אחרי חודשים הוציא יצירת חיים, ציור ענק מרהיב שכל רואיו משתוממים. הצייר היה נרגש, עיניו לא סבעו מלתבונן בציור, מיהר לקרוא לאשתו שתבוא להתבונן ממעשה ידיו. אשת הצייר התבוננה ברצינות, שקעה כל כולה בציור, מתעמקת בכל פרט ופרט, מנסה להיווכח האם זה אכן זהה לנוף האמיתי, האם זה חי ומרהיב כמו הטבע. כדי לראות את התמונה בפרספקטיבה רחבה יותר, החלה לפסוע אחורה מבלי להסיר את עיניה מן הציור. פסיעה אחר פסיעה, והיא לא מודעת, מאחורי התהום פעורה. החברים שעמדו סמוך החלו לזעוק לה, היזהרי, תהום אחרייך. אבל היא הייתה כל כך שקועה בציור שלא שמעה את הצעקות. בשלב הזה הבעל רץ לעברה וצועק, עצרי, סכנה. לא חודר לאוזניה מרוב שהיא שקועה בציור. כפסע בינה לבין המוות, שומעים רעש חד, מסובבים את הראש ורואים שהצייר קורע את הציור, את מפעל חייו לגזרים. ואז היא מתעוררת. מה עשית? היא זועקת. הרסת את היצירה. הוא אומר, תביטי אחורה. עוד רגע לא היה נשאר מפעל חיים זה, אלא ללא חיים שלך. קראתי את מפעל החיים בשבילך. ככה עם ישראל. בזמן בית המקדש ידעו והרגישו כולם שמכל העולם רבבות רבבות בני אדם, בעלי חיים ואפילו השרפים באופני הקודש הקרובים ביותר לקדוש ברוך הוא, ידעו שאפילו אם יחטאו או יקשלו תמיד יוכלו לבוא לבית המקדש להביא קורבן. למה נקרא שמו לבנון? שמלבין עוונותיהם של ישראל. ובפרט ביום הכיפורים נמחלים כל העוונות כליל. והשעיר לעזאזל היה מחפר ביום הכיפורים על הכל, גם על מצוות עשה, גם על לא תעשה, על שוגג, מזיד, קריטות, מיתות בדין. ובשעה שהחוט נהפך מאדום ללבן, ידעו עם ישראל וראו במו עיניהם שהתכפר להם. ככה ישראל תמיד היו נקיים, זקים וטהורים בלי חטא, והיו עשירים גדולים ומוצלחים מאוד. ואז החלו לחטוא בעבודה זרה. מלכים רשעים בעלי גאווה כמו מנשה, אחז, עמון, יהויקים, גרמו להם להיכשל בחטא עבודה זרה. כל אחד הכעיס יותר מקודמו עד שהכניסו צלם בהיכל. על אף שחטאו בבית ראשון בשלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ביום הכיפורים החוט נעשה לבן וכל העוונות נמחלו, ועם ישראל רגועים ושלווים וחשבו שהכל כשורה.
ראה הקדוש ברוך הוא שבית המקדש גורם לריחוק ממנו, בית המקדש הפך להיות הסיבה לחטאים, כיוון שראו שכל חטאים שהם עושים מתכפר להם בבית המקדש, וסמכו על המקדש ועל הקורבנות והמשיכו להתרחק יותר ויותר. אם כן, הם הלכו בדרך ההפוכה. מטרת העולם כולו שהעם ישראל יתקרבו לקדוש ברוך הוא, בבית המקדש הוא רק האמצעי לכך, הוא הגורם והמסייע. בפועל בית המקדש עצמו היה הגורם לריחוק. אם כן, עם ישראל נמשלו לאשתו של הצייר, ובית המקדש נמשל לציור הנפלא שבמשל. עם ישראל הלכו אחורה, התרחקו מהקדוש ברוך הוא לעבר התהום. הקדוש ברוך הוא צועק, היזהרו, אתם מתרחקים. שולח נביאים, את ירמיהו וחבריו, ביחד במשך 90 שנה הם מתריעים. אבל עם ישראל שקועים בעוונות, סמוכים ובטוחים שבית המקדש יכפר עליהם, עד שלא שמו לב שהם רגע לפני אבדון, רחמנא ליצלן. הם היו בריחוק עצום מהקדוש ברוך הוא. לא הייתה ברירה אלא לקרוע את הציור, לשרוף את בית המקדש. כמו אבא שרואה את הבן רוכב על אופניים בחוסר זהירות, נכנס בין רכבים נוסעים, פיקוח נפש ממש, מה יעשה אבא? יקה את הבן, יגער בו? הוא מסכן את חייו בפראות. פשוט לוקח את האופניים ושובר אותם, שלא יהיה לו יותר שימוש בהם ולא יבוא לידי סכנה. כך עשה הקדוש ברוך הוא, לקח את בית המקדש שנועד לקרב את ישראל לאביהם שבשמיים, אך החל לגרום בעקיפין לריחוק, ושבר וקילה בורא יתברך את העצים והאבנים. זה שאומרת הגמרא במסכת יום הפיבב, האומר החטא ביום הכיפורים מכפר, אין יום הכיפורים מכפר. מדוע? הרי כל מי שיעשה תשובה גמורה מתכפר לו. בלי תשובה איך יתכפר לו? אז למה לא תועיל לו התשובה? כי שורש העניין הוא כך, אם יום הכיפורים גורם לך שאתה חוטא, איך הוא יכול להיות סיבה לכפרה? אדם שסומך על יום הכיפורים או על בית המקדש שיחפרו, ולכן זה נותן לו את האפשרות לחטא, יוצא שהם סיבה לחטאיו. הם גורמים לו הרגשה שהכל יהיה בסדר, הקדוש ברוך הוא יסלח לי. וכיוון שהוא מרשיע ומתרחק מהבורא יתברך וסומך עליהם שהם יחפרו, בוודאי שלא יחפרו עליו, כי הם הסיבה לרשעתו. לכן אומרים מזמור לאסף על ההצלה של עם ישראל. נכון, בית המקדש נשרף, אמנם הוא היה בית קדוש ונורא, אבל הוא רק עשוי מעצים ואבנים כלפי הקדוש ברוך הוא. בית המקדש הוא כלי לקרב את ישראל לבורא יתברך, ובשעה שהתרחקו בגללו, בגלל בית המקדש, אז השריפה של המקדש היא שמחה, כיוון שיהיה הצלה של עם ישראל מקליה. בלי זה היה מחלל לגמרי את כל עם ישראל. לכן מתבהר העומק הנורא, שבאמצע תשעה באב כבר קמים מהנהגת אבילות, ובליל עשירי באב כבר אוכלים ומחבסים, והאבילות תמה ונשלמה, לרמוז שהשריפה עצמה הצילה את עם ישראל.
שכן בעיצומה של הגלות הבינו עם ישראל כמה הם התרחקו מהשם יתברך, עד שלא היה מנוס אלא לשרוף את בית אלוקנו. וזו הסיבה שדווקא בזמן השריפה קמים האבלות, כיוון שהשריפה הצילה את עם ישראל, כמו שקריעת הציור הצילה את אשתו של הצייר. בזה תובן תמיהה עצומה. כיצד ייתכן שאמרו חכמים זיכרונם לברכה שבזמן החורבן הנורא הקרובין היו מעורין זה בזה? איך יכול להיות בשיא העונש אהבה גדולה? הביאור הוא פשוט. הקדוש ברוך הוא שרף את ביתו בשביל עם ישראל. כמו שהצייר קרע את מפעל חייו למען אשתו להצילה. עכשיו הרגישו כולם איזה גילוי אהבה הם זכו. כי השכילו ששרף השם את ביתו ומיעט את כבודו כדי להציל את עמו. מתי הכירו בזה מאוד? על נהרות בבל. שם ישבנו, גם בכינו. לא נתנו להם לשבת כל הדרך, כי נבוכדנצר הזהיר את נבוזרדן, אל תיתן להם לנוח, כי אם הם ינוחו הם יתפללו, והקדוש ברוך הוא ימחל להם. על נהרות בבל, רק שם ישבנו, ושם גם בכינו, בזוכרנו את ציון. איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר? אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. זאת אומרת, מתוך הגלות והייסורים הנוראים החלו מיד בכיסופין לקדוש ברוך הוא וביקשו שוב את קרבת הבורא ולחזור שוב לבית המקדש שחרב. זה מה שרצה הקדוש ברוך הוא, לזעזע את בניו כדי שישובו אליו בלב שלם. ואכן הראשונים תוך 70 שנה חזרו בחזרה ובנו בית שני. הבעיה זה אנחנו, שכבר 2,000 שנה ואנחנו לא מצליחים להקים את הבית השלישי. וכל זה בגלל שנאת חינם, וזה נובע מזה שאין אהבת חינם, שלא מקיימים את המצווה ואהבת לרעך כמוך, ממילא באים לשנאה. יש יהודים שהולכים ברחוב ורואים יהודי בא לקראתם. מי זה היהודי שבא לקראתם? הבן של הקדוש ברוך הוא. והם לא אומרים לו שלום. הוא לא חשוב בעיניהם להגיד שלום. הם כופפים את הראש, מעצימים עיניים, כאילו לא עבר אף אחד. כתוב בתורה, גזלת העני בבתיכם. מה זה גזלת העני בבתיכם? מה יש לגזול מהעני? אין לו כלום. גזלת העני זה שאתה לא אומר לו שלום. אתה לא עונה לו. גזלת העני מלשון ענייה, לא עונה לו. לא אומר לו שלום, אתה גוזל אותו את השלום. למה? מידות מושחתות, גאווה. מה אתה רואה את עצמך חשוב ממנו? מי אמר שאתה חשוב ממנו? בנים אתם לשם, כולם בנים שלו. יש בנים כאלה, יש כאלה. השם אוהב את הבנים שלו. אוהב את עמו ישראל, את כולם. למה אתה לא אומר שלום? לא יאומן כי יסופר. שנאת חינם, סתם. סתם. עכשיו נבין, אז מה זה אמן יש מרבה? אמר רבי יוסי, פעם אחת נכנסתי לחורבה מחורבות ירושלים. שמעתי בת קול אומרת, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי החלי והגליתים בין האומות.
מה בת קול אומרת? אוי לבנים, אוי לנו, הבנים, אוי. למה? בעוונותיהם חרבתי את ביתי. אדם היה מגיע לבית המקדש, יכול לחפר את כל העוונות, אבל לא שהוא מתכנן את זה. קרה שהוא נכשל, הקדוש ברוך הוא נתן לו מקום להתאר, להתכפר. אוי! לא נשאר. שרפתי את החלי להגליטים בין האומות. רבי יוסף פגש שם את אליהו הנביא, שאמר לו, דע לך, לא פעם אחת אומרת ככה בת קול, אלא בכל יום ביום אומרת כן שלוש פעמים. ובשעה שעם ישראל נכנסים לבית הכנסת ואומרים אמן, יהא שמה רבה, מנענע הקדוש ברוך הוא בראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו, מה לו לאב שיגלה לבניו, אוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. אז אליהו הנביא מודיע על רבי יוסף, מה שאתה שמעת בת קול, זה לא פעם אחת, זה כל יום שלוש פעמים. ולא רק זה, אלא תדע לך, בשעה שעם ישראל נכנסים לבית הכנסת ואומרים אמן, יהא שמה רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה, מנענע הקדוש ברוך הוא בראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו. מה יש באמן יש מרבה? יהא שמה רבה. יש שמה ויש רבה. מה זה שמה? שם יוד ה. זה חצי השם. יוד וה זה חצי השם. למה חצי השם? מאז עמלק, שמו של הקדוש ברוך הוא חצוי וכיסאו חצוי. מתי יהיה השם שלם? מתי יהיה השם גדול? זה אנחנו אומרים בהתחלת הקדיש. התגדל והתקדש שמה רבה. מתי? כתוב בנביא, והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני אדוני. מתי זה יהיה? בגוג ומגוג. אנחנו בפתיח עכשיו לגוג ומגוג, בפתיח. כשהיה אסון בשביעי באוקטובר, אמרתי שמה שאנחנו רואים עכשיו שקרה, זה אפס אפסים לעומת מה שנראה עכשיו במלחמת לבנון איראן. ומה שנראה עכשיו זה אפס אפסים לעומת מה שנראה בגוג ומגוג. בגוג ומגוג כתוב ששליש הצער של העולם יהיה בדור של גוג ומגוג. 6,000 שנה, תקחו את כל הצער, כל המלחמות, כל המחלות, כל האיסורים של כל בני האדם בעולם, תחלקו שליש, שליש, שליש. עד זמן האבות, שזה 2,000 שנה, היה שליש איסורים בעולם, שזה כלל, מבול, דור הפלגה, סדום וכו'.
כל הצרות האלה זה היה שליש. שליש זה מאז עד עכשיו, ובמלחמת גוג ומגוג שתארך 7 שנים, שליש. תארו לכם איזה אסונות עם פצצות אטום וממן. מה הולך להיות? כתוב ששני שליש מהעולם ימותו. אז מתוך 9 מיליארד, 6 מיליארד ימותו. אתם מבינים כמה נחלי דם יהיו בעולם? 6 מיליארד. והבאתי את השלישית באש, גם השליש יישארו. וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. אז המצב לא הולך להשתפר. וזאת למה? כי לא השכלנו להתקרב לבורא, ולכן הוא מביא עלינו ייסורים שנצעק אליו. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא קיצר להם במקום 400 שנה ל-210 שנה. חישב את הקץ, הוריד קץ, 190, 400, 210. אבל עדיין לא הוציא אותם. עד שיאנחו בני ישראל מן העבודה, עד שהם צעקו לשם. אמר עכשיו, עכשיו שמעתי אתכם, עכשיו אני שמעתי את צעקת בני ישראל, עכשיו אני אוציא אתכם. השם רוצה שנצעק אליו, שנדבר איתו, שנבקש, שהוא יגאל אותנו ממש. כמה אנשים רוצים באמת שיבוא משיח היום? הם באמצע עסקים. איך הם יכולים היום בדיוק? לא כולם רוצים שהוא יבוא היום. לא כולם רוצים שהוא יבוא היום. אם הוא היה בא היום, אז הייתם צריכים לעלות לארץ ישראל היום. נו, ותשאירו את כל הביזנס פה. לא נראה לי. לא נראה לי. אז הקדוש ברוך הוא דוחק אותנו. הוא רוצה שאנחנו נתקרב ונבקש אותו. אז אמן. יהא שמי רבה, שהשם יוד והא יהיה רבה, רבה זה גדול, גדול זה יוד והא ובב והא. זה מתי שיהיה שמי, שם יוד ה, רבה, זה אומר שאנחנו רוצים קרבת השם ורוצים שהוא יתגלה עכשיו, ממש עכשיו אנחנו רוצים שהוא יתגלה, פתאום יבוא האדון אליך לו. זה מה שאנחנו רוצים. אז כל האומר אמן יש מרבה ממש מכל הלב, זה משמח את הקדוש ברוך הוא. אין לקדוש ברוך הוא שמחה כמו אותה שעה שאנחנו אומרים עם הכוונה הזאת. לכן אמר אליהו הנביא לרבי יוסי, תדע לך, בשעה, שעה מישראל נכנסים לבית הכנסת ואומרים, אמן יהא שמי רבה, מנענע הקדוש ברוך הוא בראשו ואומר, אשרי המלך, שמקלסים אותו בביתו. ואחר כך מה הוא אומר? מה לא לאב שגלה לבניו? איי, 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 מה יצא לי? מה יצא לי? שגליתי את הבנים? אוי להם, לא רק לי אוי, גם אוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. מי שסמוך לשולחנו של מלך, חסר לו משהו? כל מה שהוא רוצה הוא יכול לקבל. ועם ישראל גלו משולחנו של המלך. מקשה שפתי חיים. מה זה אוי? ומה זה אשרי? איך הולך עצב עם שמחה? אוי לבנים ואשרי המלך. ומה המיוחד
בקדיש שמשמח את הבורא, אומרת הגמרא בסוטה, ממתת, מיום שחרב בית המקדש, בכל יום ביום מרובה קללתו משל חברו. כל יום הקללות רק מתרבות. מקשה גמרז על מה העולם מתקיים. אומרים חכמים זיכרונם לברכה, לא יאומן כי סופר כמה אנחנו לא יודעים. יודעים, אבל לא יודעים. כי אם היינו יודעים, היינו מביאים את הגאולה. מה יודעים? על מה העולם מתקיים? על שני דברים. על קדושה דסדרה, כשאנחנו אומרים קדוש, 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 בכל שאר התפילה שאומרים בבא לציון גואל, ולשווה פשע ביעקב נאום השם. שם אומרים קדושה עם דברי תורה בפסוקים מיחזקאל וישעיה. קדוש. מה זה קדוש? שלוש פעמים קדוש. קדוש, קדוש, קדוש. מה זה? קדוש בעליונים, קדוש בתחתונים, קדוש בכל העולמות. נקדישך מלך בכל העולמות. הקדושה דסדרה, כשאומרים את זה, הוא בא לציון גואל. מתי הוא יבוא? ולשווה פשע ביעקב, כשיהיו שווים בתשובה, אז יבוא. ועל דבר שני עומד העולם ומתקיים, זה על אמן יש מרבה, שאומרים אחרי דברי הגדה, שזה שילוב גם כן של תורה וקדושה. מה יש בקדיש, בקדושה, באמן יש מרבה, שגורמים לשמחה כזו אצל הקדוש ברוך הוא? המהר"ל מפראג הקדוש אומר, יש הבדל גדול בין ברכות לבין קדיש. המון העם חושב שברכה זה שבח ותפילה לבורא עולם. אבל הדבר לא כך. ברכה זה מלשון ריבוי, כמו בריכה. ברוך אתה השם. מה זה ברוך? אתה מקור הברכות. ברוך אתה, אתה מקור הברכות. כשאנחנו מברכים, אנחנו מבקשים ריבוי של שפע שישפיע לנו גם בעתיד. מודים על העבר ומבקשים על העתיד. זה ברכה. אבל קדיש לעומת זאת, בפרט אמן יש מרבה, זה הבקשה שלנו לקרבת השם ולגילוי שם שמיים. לכן אנחנו אומרים יהא, לשון עתיד, בקשה על כל העולמות. יהא שמי רבה, איפה? לעלם ולעלמי עלמיה, ארבעת העולמות, אביע, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. ששמו הגדול ישפיע בכל העולמות כולם. לכן זה שיא השמחה. בקשה לגילוי כבוד שמיים ולביאתו של משיח צדקנו. והטור בסימן נונבב אומר, אמן יש מרבה חוזר על תחילתו של הקדיש, יתגדל ויתקדש שמרבה, שזה על העתיד לבוא. מתי? במלחמת גוג ומגוג, שאז נאמר, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. ולכן שמה זה שם יודה שאינו שלם עד שהשם יחיד את עמלק. ועל זאת מתפללים שיגיע במהרה הקץ ויגדל שמו של הקדוש ברוך הוא
ויהיה שלם. למה אומרים בארמית שמלאכי השרת לא יבינו ויקנאו בעם ישראל על השבח והכילוס הגדול הזה? ממילא שאומרים אמן יש מרבה, מתערבים צער בשמחה, צער על החורבן בשמחה על כך שזה גרם למשהו חיובי, לרצות להתקרב אל השם בחזרה, כי זוהי תכלית העולם, שנדבק בשם יתברך, נחפוץ ונתפלל לגילוי כבודו בבניין הבית השלישי במהרה בימינו אמן. כמה זמן הקדוש ברוך הוא אותת לבנים שבית שני הולך לחרב? מה זה שדלתות ההיכל היו נפתחות לבד, למרות שהיו סגורות על מסגר ובריח? מה זה שבית המקדש נחרב בגלל לשון הרע שאמר ציווה לדוד המלך? על איזה חטא נענש דוד המלך ששמעי בן גרה קילל אותו כללה נמרצת והשפיל אותו עד התהום? למה מפיבושת לא גילח את זקנו ולא כיבס את בגדיו 6 חודשים? מה אמרה בת קול כשפסק דוד מפיבושת וציווה יחלקו את השדה? חכמים זיכרונם וברכה מגלים לנו שבית המקדש השני לא נחרב פתח פתאום ללא התראה. ירמיה הנביא הזהיר עשרות שנים בנבואות קשות על מה שצפוי לעם ישראל אם ימשיכו בדרכם הרעה. אבל כך היה גם בבית שני, והקדוש ברוך הוא סימן ואותת באופן ברור שבית המקדש עתיד לחרב, והסימן היה במשך 40 שנה. הגמרא ביום הלמתת אומרת 3 תקופות היו בזמן בית שני. כידוע הוא היה 420 שנה. 40 שנה ראשונות היו בזמן שמעון הצדיק, 40 שנה אחרונות היו בזמן רבן יוחנן בן זכאי, ו-340 שנה היו אמצעיות. הקדמונים מבארים 40 שנה זה יחידה מושלמת של זמן. זה מופיע בהרבה מקומות, 40 שנה קוד בדור, 40 יום לפני המבול, הרבה 40, 40, 40, כי זו יחידה מושלמת. נתבונן מה אומרת לנו הגמרא. מה היה בזמן שמעון הצדיק? הוא היה הכהן הגדול אחרי עזרא הסופר. הוא כיהן 40 שנה בכהונה גדולה, ובאותה עת נראו בבית המקדש ניסים גלויים. נגיד כמה מהם. 1. הגורל שהיו עורכים ביום הכיפורים, בכל שנה ראו שהקלפה שכתוב עליו לאדוני חטאת היה עולה ביד ימין של הכהן הגדול כסימן יפה, כי ימין זה חסד ושמאל זה דין. 40 שנה עלה בימין. הלשון של זהורית שקשרו בראש השעיר המשתלח לעזאזל היא הייתה בצבע אדום, ובכל אותם שנים החוט האדום הלבין תמיד, סימן שהשם מחל על כל העוונות. כל 40 שנה כך היה. הנר המערבי לעולם היה דולק, וזה מראה על השראת השכינה כל הזמן, בכל עת ובכל שעה. האש על המזבח לעולם לא כבתה ב-40 שנה, וגם הברכה בלחם הפנים, בעומר,
בשתי הלחם, ועוד כהנה וכהנה, הכל ניסים גלויים. בשנה 40 לכהונה הגדולה, ידע שמעון הצדיק שהגיע זמנו לעלות לישיבה של מעלה, ובשעה שנסתלק, נסתלקה שכינה עמו. עכשיו הוסיפו לנו חכמים שבמשך 340 שנה לאחר מכן, פעם היה עולה הגורל בימין, פעם בשמאל, פעמים לשון זהורית הלבינה, פעמים לא, פעמים דלק הנר המערבי, פעמים לא, אש המזבח לא תמיד, פעמים כן, פעמים לא. אבל ב-40 שנה האחרונות היה דבר נורא, סימן ברור לסילוק השכינה לגמרי. הגורל היה עולה בשמאל, ורק הקלפי לעזאזל עלה בימין. לשון הזהורית נשארה אדום, שכל הדינים נשארו בתוקפם. הנר המערבי קבע עם שאר הנרות, ואש המזבח קבתה כשתמו העצים, והשכינה נסתלקה לחלוטין. ואם לא די בזה, היה דבר שהרעיד את הלבבות, דלתות ההיכל היו נפתחות מעצמם. הגמרא בתמיד למד, אמרו ריבותינו, כל לילה היו נועלים את השער הגדול, שער ההיכל, גובהו היה 20 אמה, בין 10-12 מטר. את השער הגדול הזה נעלו בבריח ובמנעולים רבים. בעלות השחר פותחים את השער הגדול, והיה נגרם רעש עצום שהגיע עד יריחו, מרחק 40 קילומטר אווירי. בכל יום היו פותחים את השער בקושי רב. ועכשיו מה קרה? במקום שהלוויים השוערים, היה תפקיד ללוויים, שוער, במקום שהם יפתחו את השער בעלות השחר במאמץ רב, היה נפתח לבד באמצע הלילה, עם כל זה שסגרו אותו עם בריחים ומנעולים. וכך מבואר בירושלמי, פרק ו' הלכה ג', וזה היה סימן ברור לאויבי ישראל, בואו להיכנס לבית המקדש לחריבו. השם פותח את השערים ומרמז לאויבים לבוא ולחריב. עד שגער בהן רבן יוחנן בן זכאי ואמר לשערי ההיכל, למה אתם מבעיתים אותנו? אני יודע שעתיד לחרב הבית. הבן איש חי מבאר, הדלתות מרמזות לפה. בית המקדש יחרב בגלל לשון הרע. הפה של עם ישראל נפתח ללא הפסקה ומשמיע קול נורא. וכמו שכל הלשון הרע הולך למרחוק, כך הרע של דלתות ההיכל נשמעו למרחוק. וכשדיברו לשון הרע באסתר, בחשאי, נפתחו גם הדלתות כך באישון לילה. ועוד הוסיף, שטען רבן יוחנן בן זכאי ושאל את שער ההיכל, למה תבהיל אותנו? עבור מי נשלחת להעביר את המסר הנורא? אם זה נועד לצדיקים, הם לא זקוקים לזה. ליבם נמס בקרבם והם חרדים ומבועתים מפחד החורבן הקרב ובא. אם המסר נועד עבור המון העם,
הם בכלל לא מתפעלים מזה. הם לא חוזרים בתשובה. מה התועלת בפתיחת הדלתות? הגמרא בגיטין נ"ו, אחד המיוחדים בצדיקי העיר ירושלים היה רבי צדוק. הוא התענה 40 שנה יום יום כדי למנוע את החורבן. מאותה סיבה באותן 40 שנה סנהדרין גלו מלשכת הגזית וישבו בהר הבית. ועכשיו מתבאר שבמשך 40 שנה אותתו לעם ישראל על שנאת חינם ולשון הרע ולא הועיל, עד שהלך בר קמצא, הלשין למלך רומי שעם ישראל מרדו בו, ובלשון הרע המית אסון נורא על כל עם ישראל עד היום. מידה כנגד מידה, בלשון הרע חטאו ובו לקו. ועכשיו נתבונן מה כוחו של לשון הרע, אפילו חלקי. חכמים זיכרונם לברכה מראים לנו עד כמה לשון הרע יכול לגרום. לשון הרע של אחד שמקבל לשון הרע, ואפילו דוד המלך, מענישים בעונש חמור ביותר. ריבותינו הקדושים תלו את חורבן הבית בגלל לשון הרע חלקי שקיבל דוד המלך. מזה נסתובב חורבן בית המקדש עוד טרם שנבנה. עוד לא נבנה, וכבר לשון הרע שהוא קיבל גרם לחורבנו. הגמרא בשבת נ"ו אומרת בעתיו, בגלל דברי לשון הרע שסיפר ציווה לדוד המלך, גרם לחורבן הבית. וזה מובא בהרחבה בשמואל ב' ט'. מי זה היה ציווה? עבד כנעני של משפחת שאול המלך. הרד"ק ומצודת דוד אומרים שעבד כשר היה. אחרי ששאול המלך ובניו מתו במלחמה מול הפלישתים, החל דוד למלוך על עם ישראל. ביום מן הימים עלתה בליבו אהבת יהונתן בן שאול, והוא זכר שנשבע לו לעשות עם זרעו חסד ואמת. החל דוד לברר האם נותר זרע ושארית ליהונתן בן שאול. בררו אצל ציווה, שהיה עבד מפורסם של בית שאול והיה מנהל הנכסים של משפחת שאול המלך, קראו לו לדוד, שאל אותו האם אתה ציווה. המלבי מבאר מה השאלה, האם אתה עדיין עבד כי נותר זרע לשאול המלך, או שזרעו נכחד ואתה היום בן חורין במיטת האדון. אמר לו, נותר בן אחד ליהונתן ושמו מפיבושת ואני עבדו. אמר לו דוד המלך, רצוני לגמול עמו חסד כי נשבעתי לאביו יהונתן. ואז ציווה אמר את המילים הבאות, מפיבושת הוא נכה רגליים ואיננו חכם בתורה. המעם לועז מבאר שביקש להמעיט בערכו של מפיבושת, אבל חכמים מספרים, כשהביאו את מפיבושת לפני דוד המלך הוא התמלא התפעלות, כי מצא אותו חכם גדול בתורה. ואז אמר דוד למפיבושת, אני מבקש ממך מהיום לסור לארמון המלוכה כל יום, ואתה תאכל לחם על שולחני תמיד, ועשיתי עמך חסד בעבור יהונתן אביך, ואני אשיב לך את כל הנכסים שהיו שייכים לשאול המלך ונלקחו לארמון המלוכה.
כעבר זמן פרץ מרד אבשלום בדוד אביו. דוד בורח מירושלים מפני אבשלום בנו, נטל עמו את נשיו ואוהביו. בזו הייתה תקופה נוראה שדוד המלך חשש לחייו, וכל נכסיו ואוהביו הדלדלו. בשעה שהגיע סמוך להר הזיתים, הוא רואה ציבה עבד מפיבושת עם צמד חמורים בעליהם 200 לחמים באוכל רב. שאל אותו, למי אלו? אמר לו, החמורים לבית המלך לרכב עליהם, והאוכל עבור המשפחה והפמליה של המלך. שמח דוד. בזמן הבריחה בחום המדבר זה היה נצרך מאוד, מזון וחמורים, מתנה חשובה. הוסיף המלבים, לא נמצא איש מעשירי ירושלים שיסייע למלך בצדה לדרך ומזון כראוי וסוסים לרכיבה, כי העשירים ברחו מירושלים מהפחד מאבשלום שביקש לכבוש המלוכה בכל מחיר, ואוי למי שיעמוד בדרכו. גם אלה שנשארו לא עזו לשלוח מזון בעזרה לדוד המלך, מחשש שיגלה אבשלום ויתנקם בהם. רק אחד לא פחד, ציבה, כי הוא יכול לתלות שאדונו שלח אותו. דוד מתפלא, שואל אותו, איפה מביבושת? איך הוא לא חשש לשלוח לי מתנה גדולה בעזרה ונשאר בירושלים? ואז משקר ציבה ואומר לשון הרע גמור. מפיבושת ממתין בירושלים כי הוא חפץ שהמלכות והממשלה תשוב אליו כזרע יחיד של שאול המלך. מקשה הכלי יקר תמיהה, איך דוד המלך מסוגל להאמין ללשון הרע כזה? אלא טען ציבה, מפיבושת מצפה למותו של דוד המלך במלחמה, ואחרי המלחמה ייתכן שידונו את אבשלום כמורד באביו, ימיתו אותו שרצח את אביו דוד, ואז יש סיכוי קטן שהממלכה תחזור למפיבושת, נכד שאול המלך. אז אם עד עכשיו חשב דוד המלך שמפיבושת שלח מתנה גדולה בעת צרתו, התברר לו מציבה שאת המתנה הוא בעצמו נתן על דעתו, לא בשליחות מפיבושת. מה אמר לו דוד? כל אשר למפיבושת נתון לך. מלך יכול לעשות זאת, כי אם מישהו מורד במלכות, כל הרכוש והממון שלו עוברים למלכות, והמלכות יכולה לעשות מה שהיא רוצה. התברר לו שהוא מורד בו, אז הוא נתן לו. ועל לשון הרע ששמע ממפיבושת, על לשון הרע שהוא שמע על מפיבושת, נענש דוד המלך פעמיים. עונש ראשון, כשהוא הגיע לשבט בנימין, יצא משם ראש הסנהדרין שמעי בן גרה וקילל את דוד המלך כללה נמרצת. הילקוט שמעוני מבאר מה קילל. ראשי תיבות נמרצת. נואף הוא, מואבי הוא, רוצח הוא, צורר הוא, תועבה הוא. אלה הקללות שקילל שמעי בן גרה את דוד לעיני כולם. בזוהר הקדוש מבואר, בשעה שקילל שמעי את דוד, זה היה הזמן הקשה והעצוב ביותר בימי חייו. לא היה דבר שנתייסר דוד המלך יותר
מן הצרה הזאת. אבל באותה שעה כשהוא אמר, השם אמר לו כלל, כי יואב בן צרויה רצה להרוג אותו, את שמעי, כמורד במלכות, אמר לו אנחנו, השם אמר לו כלל, באותה שעה הפך להיות דוד רגל רביעית במרכבה. רואים שבשעה שמקבלים עונש, יכולים לקבל זכויות שאין כדוגמתן. אבל יש להבין על מה נענש דוד בביזיון עצום ונורא כזה. אומרים אברבנאל והמלבים, הוא נענש בחומרה יתרה כי קיבל דברי ציווה שהיו לשון הרע גמור. אז על לשון הרע הזה היה צריך לקבל השפלה כזאת של שמעי בן גרה לעיני כולם. העונש השני, אחרי תום המלחמה הנורא, כשאבשלום נתלה בסערותיו על העץ ומצא את מותו, החל דוד המלך חוזר לירושלים, לעיר המלכות, ובאו כל הידידים והמכרים לבקר אותו. בין הבאים היה גם מפיבושת. מפיבושת שמח על שובו של מלך ישראל לכס המלכות, הפוך ממה שאמר ציבה. והוא הגיע עם בגדים מרושלים, לא גילח שערו ולא כיבס את בגדיו 6 חודשים. בירושלמי בראש השנה א' א' מתבאר למה הוא לא גילח ולא הסתפר, כי במשך הזמן שדוד היה בגולה בורח מאבשלום, הוא היה בצער על כך וקיבל עליו מנהגי אבילות. המהרש"א מבאר שדוד המלך פירש את הדברים הפוך. למה הוא בצער? בגלל שדוד חזר למלכותו ולכן לא גילה עסקנו. באותה שעה שאל דוד המלך את מפיבושת, למה לא הלכת עימי במלחמה כשברחתי מאבשלום? אמר לו ציווה עבדי רימה אותי. למה? הוא היה פיסח, נכה, הוא לא יכול ללכת. ואיך ילך ללא עזרת עבדו? ובמקום שהוא יעזור לו לרכב על סוס לקראת דוד המלך, לקח את הסוסים על דעתו, רכב עליהם לקראת דוד, ולא נותר למפיבושת לא סוס ולא חמור. וציווה הוסיף רעה גדולה, שיקר ואמר שהוא נותן מתנה, בשעה שמפיבושת שלח בעצמו את החמורים ואת המתיים לחמים ושאר המאכלים. ואז הוסיף מפיבושת לדוד ואמר, יודע אני שציווה אמר עליי לשון הרע, ואדוני המלך כמלאך אלוקים יודע כל הנסתרות, ומעתה תעשה כטוב בעיניך. מה אמר לו דוד? לא תדבר עוד, אתה וציווה תחלקו את השדה. המהרש"א מסביר למה הוא אמר תחלקו. הוא אומר לו שהוא שקרן ציווה, למה הוא אומר לו תחלקו? אומר המהרש"א, דוד המלך הסתפק עם מי האמת והכריע, ממון המוטל בספק חולקין, ולכן מפיבושת וציווה יחלקו בנכסים. אמר רב יהודה מרב, בשעה שאמר דוד המלך למפיבושת, אתה וציווה תחלקו את השדה, יצאה בת קול ואמרה, רחבעם וירבעם יחלקו את המלוכה. הנכד שלך לא יהיה יותר מלך על כל ישראל, יבוא ירבעם יקבל 10 שבטים, והנכד יישאר עם 2, יהודה ובנימין. אתה חלקת את השדה שלא כדין,
יחלקו המלכים, מלך יהודה ומלך ישראל. אחרי פטירת שלמה המלך, הגיע הזמנו של רחבעם בנו למלוך על עם ישראל. והוא שלט רחבעם ביד רמה. באו ירבעם בן נבט, עבד שלמה, וכל קהל ישראל ביקשו מרחבעם המלך להקל מעליהם את עול השעבוד. הוא לא שמע בכל הזקנים, אלא הצעירים, שיעצו לו להכביד עולו יותר ויותר. אבי יקע אתכם בשוטים, ואני יקע אתכם בעקרבים. זאת אומרת, יותר גרוע. באותה שעה, שרו רוב העם מעול רחבעם, המליכו את ירבעם עליהם למלך, והוא נשאר עם שני שבטים בלבד, בערי יהודה וירושלים. עכשיו נראה מה קרה בגלל שנחלקה המלכות. בשעה שירבעם מלך על רוב עם ישראל, העמיד עגלים לעבודה זרה ואסר על כולם לעלות לירושלים. למה? כי אם יעלו לירושלים אין ישיבה בעזרה אלא לבית יהודה ולא למלכי ישראל. ממילא רחבעם יישב על כיסא המלכות וירבעם יעמוד, ואז יגידו זה המלך וזה העבד. מה עשה? עמיד עגלים ולא נתן לעלות לרגל. ואז השתחוו לעגלים ועבדו עבודה זרה. זה גרם שיחרב בית המקדש. מדגיש רב, בגלל עוון לשון הרע שקיבל דוד המלך, נחלקה מלכות בית דוד, והחלו לעבוד עבודה זרה, וזה גרם לחורבן בית המקדש. ומוסיף רש"י הקדוש, דוד המלך נענש מידה כנגד מידה, על שהפסיד למפיבושת חצי מנחלתו, הפסיד לזרעו חצי ממלכותו. והמהרש"א הוסיף, מכיוון שדוד המלך גרם למפיבושת להפסיד חצי מרכושו לעבדו ציווה, לכן נענש שנכדו יפסיד חצי ממלכותו לעבדו ירבעם בן נבט. המהר"ל הקדוש אומר, לעולם לשון הרע יוצר פירוד בין אדם לחברו. לכן התוצאה הקשה של לשון הרע יצרה פירוד במלכותו של דוד המלך. בגמרא מתבאר, דוד המלך כבר ידע שציווה שקרן. הרי בפגישה הראשונה הוא אמר שמפיבושת לא תלמיד חכם. איך האמין לו שמפיבושת רוצה במפלתו? ולכן הקפיד מפיבושת ובא בתרעומת למעלה, והתרעומת התקבלה ודוד המלך נענש בחומרה. לא יאומן כי יסופר. לשון הרע אחד, תראו מה יכול לגרום. אמת, דוד המלך קיבל לשון הרע באופן חלקי בלבד, אף על פי כן בשמיים הקפידו מאוד על העניין ולא הועיל התירוץ. והיה לו תירוץ, שזה היה בזמן מלחמה, חייו תלויים מנגד, מותר למלך לשמוע לשון הרע בזמן מלחמה כדי להינצל, להציל את נפשו. אבל כל הטיעונים לא הועילו, ובגלל זה נענש דוד בצער נורא כששמעי קילל אותו. זה היה עונש פרטי. והעונש הכללי, שהמלכות נלקחה בחציה מזרעו, ובית המקדש שבנה בנו שלמה נחרב. רואים שמילים ספורות של ציווה השפיעו לדורי דורות עד היום. כי אם יש פגם זעיר בשורש, זה גורם נזק לכלל ישראל. בגלל זה עבדו עבודה זרה, והחטא המשיך ופעפע עד שנחרבו שני בתי מקדש. ומכיוון שהפה נפתח, שזה הדלת של האדם, והזיקה ללא הרף, נפתחו דלתות בית המקדש לאויבי ישראל, מידה כנגד מידה. מסקנה, צריך להשכיל ולהבין,
מה יכול לגרום לשון הרע? אם אדם לא מסיר שנאה מהלב בין איש לרעהו, אם המילים מחליקות מהפה, אם יש לאדם טרוניה על חברו, לא ימלט שביום מן הימים ישחרר מפיו בעידנא דריתחא מילים שלא כהוגן, ואי אפשר יהיה לעצור אותם. איך מתקנים זאת? רק באהבת חינם. רק באהבת חינם. בשעה שנקפיד על השורש של שנאת חינם, הבא מדברי לשון הרע, אז, ורק אז, ישלח את משיח צדקנו, וירד בית המקדש השלישי באש מן השמיים, בקדושה ותפארה. ונאמר, אמן, יהא שמי רבה. תודה רבה על ההקשבה. אני רוצה להגיד לכם, יהודים יקרים, בקצרה. אתם רואים איזה פירוד יש בעם ישראל היום? בארץ אומרים שרוצים לחלוק את העם למלכות יהודה ומלכות תל אביב. שמעתם על זה? זהו. יש שמאלנים שהם שונאי ישראל. כל מי שמאמין קוראים לו משיחי, ימין קיצוני וכו' וכו', ומבעירים את כל הארץ. הם שנתנו את הכוח לאויבים, כמו שהאויבים אמרו, שהם ראו שיש מחלוקת, והם שמעו בדיוק את הטונים ומה אומרים, ואמרו, זה הזמן לפגוע בהם. ואז, בשמחת תורה, ימים לפני כן, בית המשפט החליט שאי אפשר לעשות הקפות שניות והפרדה, וכל מיני דברים, ונכנסו לבתי כנסת עם בגדי ים, בראש השנה, ביום הכיפורים, רשע ופשע שאין כדוגמתו. יש גבול כמה הקדוש ברוך הוא מוכן, והקדוש ברוך הוא החליט, כמו ביום הכיפורים שפרצה מלחמה, ביום הכיפורים לא חיפר. אותו דבר בשמחת תורה. ועכשיו הם מכוונים לתשעה באב. האיראנים וכל אלה, הם מכוונים, הם אמרו שהם מכוונים. יכול להיות שהתחילו לפני, אבל הכוונה שלהם בתשעה באב להפעיל את כל החזיתות. אם אנחנו לא מבינים שזה רמז מהקדוש ברוך הוא, שאנחנו רחוקים ממנו מאוד מאוד, ולא מתכוונים להתקרב, אז אולי אחרי שיש אסונות קשים, אז פונים לשם. מה גרם שבעה באוקטובר? שחילונים שהיו במסיבה הנוראה שהייתה שם בשמחת תורה, מספרים שהם צעקו רק שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל, בלי הפסקה, והם ניצלו. מה הוציא הקדוש ברוך הוא מהגרון שלהם? את מה שהם ניסו לשכוח. ובסוף מה הציל אותם? החיבור לקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל. מה זה עושה? מה זה עושה? חיבור! לא הפסיקו, לא הפסיקו, שעות, שעות, שמע ישראל, שמע ישראל, שאחד אמר גם ברוך שם כבוד מלכותו, לעולם בעד, לא רק אמר שמע ישראל, גם ברוך שם כבוד מלכותו. כן, גם בשירותים. זה לא יאומן כי סופר, אבל מה השם רוצה? שאנחנו נפנה אליו, לא פונים אליו, לא מדברים איתו, לא כלום. רק אם יש חס ושלום איזה צרה, ואחרי כל הרופאים, ואחרי כל הזה, והמאחרים, וזה לא עובד, אז פונים לקדוש ברוך הוא. לא, הקדוש ברוך הוא רוצה שנפנה אליו כל הזמן. למה חייב אדם להגיד 100 ברכות בכל יום? שיהיה לו קשר עם הבורא. 3 תפילות, למה? שיהיה קשר עם הבורא. אבל זה לא מספיק. צריך לדבר איתו גם בין לבין. האימהות שלנו, הסבתות שלנו, היו מדברות במטבח עם הבורא כל הזמן, בשפה פשוטה. כמו בת לאבא. בלי הקדמות, בלי סדר תפילות. ככה מדברות. ככה השם רוצה שנדבר. זה תפילה. הרמב״ם אומר, מה זה תפילה?
מה שבא לך בלב להגיד, תגיד. זה תפילה. חכמים, תקנו לנו סדר תפילות, איך נכון להגיד וכו' וכו'. אבל כל מה שתגיד בפיך זה תפילה. דבר עם הקדוש ברוך הוא, רוצה שתהיה קרוב אליו. קרבת אלוקים לי טוב. מי מכם בלונדון הולך ברחוב ומרגיש שהוא הבן של הקדוש ברוך הוא? מי, אתה יודע שאתה הבן של הקדוש ברוך הוא? מה ברור? ברור? אם אתה רואה אדם חשוב, מפורסם, ראש העיר, או שאתה רואה את המלך שלכם עכשיו, או את הזה, אתה מרגיש שאתה מעליו, אתה הבן של המלך, או שאתה מתפעל מהכבוד שיש לו, וממה שזה וזה וזה וזה. מי הולך כמו מי הולך כמו שהולך המלך? מי הולך? מי מרגיש שהוא מלך? ישראל בני מלכים. מי הולך ככה? אתם רואים אדם חשוב או בעל מעמד או איזה פרופסור או ראש העיר או איזה משהו בא, אוי אוי אוי, איך כולם סביבו, אוי אוי אוי, ראש העיר יבוא, ראש העיר יבוא, שב, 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 שב. מי זה ראש העיר? מה אמרת בבוקר? שלא עשה אני גוי. איזה גוי? ראש הממשלה, הנשיא, ביידן, פוטין, כל החבר'ה האלה, שלא עשה אני. אתה משתבח, אתה אומר ברכה בשם במלכות. שלא עשה אני. איפה אתה מרגיש שאתה בן של מלך? ואם אתה בן של מלך, למה אתה לא בקשר עם המלך? אנשים באים להתפלל בשביל לסיים. לא באים בשביל להתפלל. רוצים לסיים. מחפשים את העושה שלום ולהתראות. עלינו לשבע בדרך לעבודה. כן? למה? אתה מדבר לפני המלך. מי רוצה לעזוב את המלך? אם הזמינו אותך עכשיו לבית המלכות, אתה רוצה להיכנס ולצאת מיד, או שאתה רוצה לשהות ושתשב ותדבר ותגיד ותפציר ותבקש וכו'? מי רוצה? חרטה, הכל חרטה. אנחנו לא מכירים בערכנו, אנחנו לא מכירים במלכנו. כן, הוא רוצה לענות לי, תן לו. הנה הבן של המלך, תן לו. נראה מה הוא יגיד. תעמוד, שירו. יש פה נקודה שהרב אומר שמגיעים לבית כנסת ובורחים. לא בורחים, רוצים לסיים. אז האמת היא, יש מצב שהיה אסור להיכנס בכלל לבית כנסת. נכון. יש מצב שאסור לך להיכנס לבית כנסת. זה שנכנסים ובורחים, אני מבין אותם. למה? כי הרי כתוב, מלא מלא דברים כתוב שמדברים בתפילה, וזה הקדוש ברוך הוא בורח, וזה כל הדברים האלו. יש מצב שזה שאנחנו בבתי כנסיות, אנחנו רק מגיעים למקום שאנחנו מכנסים את אבא בשמיים, שאנחנו מכנסים לכאן בכלל. נכון, אז מה אתה עושה? אז אנחנו נכנסים לבית כנסת כי זה מקום קדוש, ואנחנו יש שרוצים לברוח, כי אנחנו לא יודעים, אנחנו בספק, אז אנחנו נכנסים 3 פעמים ביום, ויוצאים ישר. איי, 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 איזה תירוץ חרטה, איזה יופי. במקום לתקן, ולהקים מניין כמו שצריך, אז אתה אומר, נכנסים על מנת לברוח מסיבות הגיוניות. אני הקמתי בית כנסת, ואצלי לא מדברים בכלל, ואצלי מתפללים עם כוונות על כל דבר, ויש דפים לכל אחד, וכולם מתפללים לפחות 10 דקות עמידה, 10 דקות עמידה. והתפילה, חביבי, לא ראית דבר כזה, אני לא חושב שיש בכל העולם דבר כזה. אולי יש כמה רבס באופן פרטי שמתפללים כהוגן, אבל שיהיה מניינים כאלה שלמים, שכולם אותו דבר, אני הייתי פה.
אני ראיתי, לא אגיד איזה קהילות, שבזמן קריאת התורה איזה רעש ומדברים, ביזנס ודולרים ולירות סטרלינג והכל, וכשמתחיל הבעל קוירה, אז דופקים שזהו, נגמרה הפסקה, חוזרים בחזרה לזה. אתה מבין, זה לא יאומן כי יסופר, מה זה בית כנסת? הרי גדולי האשכנזים אמרו שכל השואה שהייתה אצל קהילות אשכנז ולא אצל ספרד, בגלל שזלזלו בבתי כנסיות. כן? לצערנו הרב. אז לכן צריך לדעת, אם היינו באמת מרגישים שאנחנו בנים של מלך, היינו מתייחסים בהתאם. אנחנו לא מרגישים, לכן אנחנו מושפלים. הגוי מרגיש שאנחנו מושפלים. אם הוא היה יודע שעומד לפניו בן של מלך, זה היה עולם אחר. אני אספר לך סיפור. הרב אלעזר בן דוד, זיכרונו לחיי העולם הבא, הוא הקים את הסמינר אור החיים בבני ברק. יהודי יקר וחשוב. פעם הוא הלך בדרום אמריקה, ופגש אותו גוי, והסתכל עליו ואמר לו, תגיד לי, אתה יהודי? אז הוא אמר לו, כן. אמר לו, אני קראתי עליכם בבייבל. אמר לו, מה קראת? הוא אמר לו, שאתם הבנים של הקדוש ברוך הוא. נו, אז הוא אמר לו, זה פעם ראשונה שאני הולך ברחוב ואני פוגש את הבן של הקדוש ברוך הוא, בא לקראתי. אז הוא אומר לו, נו, אומר לו, עלתה לי מחשבה, אני גוי, כשאני הולך ברחוב אני יודע על מה אני מסתכל ועל מה אני חושב. אתה הבן של הקדוש ברוך הוא, על מה אתה מסתכל ועל מה אתה חושב? וואי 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 וואי, הוא אומר ככה, הוא הקטין אותי. אתה שומע? גוי מבין שהבן של הקדוש ברוך הוא לא יכול לחשוב כמוהו, לא יכול להסתכל על דברים כמוהו, הוא בן של מלך העולם. איך הולך בן כזה? מה המחשבות שלו? איפה הוא תפוס? זה גוי מבין שקרא את הבייבל. נו, ומי מאצלנו מבין את זה? כן, הנה יש לו שאלה עכשיו. שאלה על הדרשה. יעמוד כבודו. קודם כל, כבוד הרב, אני לא רוצה חזר שמוד, נהניתי, אני שומע הרבה את הרב. אני רוצה לשאול שאלה, חזר שלום, לא להתחצף. ברוך השם, היה פה, דיברו פה על לשון הרע, וכל קבלת הדברים, ואני שומע שיעורים, ובאחד השיעורים אני שומע חני, ואני שומע זמיר, שומע את כל הרבנים האלו. אפשר לדבר על רבנים, אפשר לדבר על זה, הוא קיבל, מאיפה זה מגיע? לא חז ושלום בקטע של לפגוע. שאלה טובה ויפה. כל מי שסוטה מדרך התורה ומסתה את האחרים מדרך התורה, אנחנו מצווים לפרסם אותו ברבים. מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. אז כל מי שסטה וכל מי שעושה שלא כהוגן וכל מי שהוציא לשון הרע, מצווה לפרסם אותו ומצווה לזלזל בו, וזה הלכה בשולחן ערוך בסימן רמק ביורה דעה בהלכה הרביעית, והוא הופך להיות כקל שבציבור. והרמב״ם אומר שאם אדם עובר על דברים שבינו לבין שמיים, ואתה אמרת לו פעם, פעמיים ושלוש שאסור, והוא ממשיך, מצווה לפרסמו, לקללו, לבזותו וכו'. אז לכן זה לא משנה אם קוראים לו רב או שהוא קורא לעצמו רב, מצווה לפרסמו.
אבל מה שקורה, מי שמקשיב, מה שקורה, מי שמקשיב לרב, זה, יש הרבה חרדים, נכון, אבל הרוב זה חילונים. כשהרב מתחיל לדבר על הרב הזה, והרב הזה, ואצרנו הרב, זה כבר נהיה רשימה יותר מדי גדולה, ומגיע חילוני ורואה את זה, מה הוא אמור להסתכל, מה הוא אמור להגיד? החילוני מבין יותר טוב ממך, כמו בפוליטיקה. בפוליטיקה מדברים הימין על השמאל והשמאל על הימין. האם בגלל זה אף אחד כבר לא מצביע? הם ממשיכים להצביע. למה? כי הם מבינים שזה אומר את הדברים הלא טובים אצל זה, או ממציא, וכן הלאה, גם הצד השני. אף אחד לא עוזב בשביל זה את הפוליטיקה ומפסיק להצביע. אותו דבר גם פה. צריך לברר מה הסיבה שנאמר. אם בן אדם רוצה לברר, מברר. אבל לא בן אדם הוא מסיק מסקנה מבלי לברר. צריך לדעת את שורשי הדבר. מה קרה עם דוד המלך? היה לו לשאול את ציבה. הוא לא שאל. עוד טענה יש על דוד המלך. במסכת שבת נונבב כתוב שאוריה חיתי היה מורד במלכות, נכון? אבל הוא היה צריך להגיש אותו לסנהדרין. והוא לא הגיש אותו לסנהדרין. יש לו זכות לענות. אתה רוצה לדון מישהו? אז אתה צריך אותו, להביא אותו לבית דין ולדון אותו. אבל אם לא, זה לא בסדר. האנשים האלה שהזכרת, הם לא דנו אותי, הם לא שאלו אותי, הם לא בררו. בגלל פוליטיקה זולה, הם יצאו נגדי, כי הקמתי מפלגה. יש מצב שהרב, יותר מיש מצב, הרב צודק שנפתחה תנועת כך, ו... ואז, לא כך, איך קוראים לזה? פז, לחם ושקל. שנפתח הלחם ושקל, אז יצאו נגד שז אולם, יכול להיות. אבל כשמגיע חילוני... מה יכול להיות? זה מה שהיה. זה מה שהיה, זה הסיפור אז. זה היה המציאות, זה היה המציאות אז. יצאו נגד הרב, אני זוכר את המכתבים. זה לא נפסד. נכון, אבל מה שקורה פה, הרב נמצא ביוטיוב, הרב קופץ. אתה נכנס ביוטיוב, אתה נמצא שם, רואה סרטונים, יקפוץ לך פתאום מהרב, יש ברוך השם מלא ששמים, הרב נמצא בפרונט. מגיע חילוני, שהוא פעם ראשונה רואה רב, והוא שומע הרצאה, והוא שומע את הרב, מדבר נגד רבנים אחרים, הוא כבר מתחיל להגיד, אוקיי, זה החרדים, זה הרב מדבר נגד, לימדו אותנו שחרדים זה אנשים מזה. זה, אנחנו יודעים פוליטיקה, אבל הם לא יודעים, הם לא מבינים מרבנים. אתה מדבר מרגשי לבך, אבל אתה לא מכיר את המציאות. אני עוד לא בא לי חילוני אחד בכל ההרצאות 40 שנה, ואמר לי, אני לא יהודי היום בגללך, בגלל ששמעתי שאתה אמרת חני. לא אמרתי שלא יהודי, אמרתי... לא אמרתי, אבל שנייה, לא אמרתי לא יהודי. לא אמרתי לא יהודי. הוא לא ידעתי. אני לא אמרתי לא יהודי, אמרתי. שמגיע החילוני הזה, הוא יראה רב אחר. תביא לי אחד רק. הוא יראה רב אחר, אם אני אתחיל לחפש, אני אמצא. תביא לי אחד רק. אחד תביא לי. סגרנו? סגרנו. תביא מספר. יאללה. כן, יש לו שאלה. תן לו. תן לו, יש לו שאלה. יש לי שאלה אחת, מה ההבדל בלשון הרע בין גדליה בן אחיקם שלא שמע וקבל עונש ודוד המלך שכן שמע וקבל עונש? איך מודדים מתי מותר ומתי לא? מתי שמתברר שיכולה להיות סכנה, אז מוטלת החובה, אתה מבין, ללמוד את הנושא מהר. אבל אם מזלזלים בזה ויותר מדי צדיקים, כמו זכריה בן אבקוליס, שהוא גם כן לא רצה לעשות מום, עם המום להקריב בעל מום וכו', יגידו שמקריבים בעלי מומין על המזבח. לפעמים ענווה יתרה
היא לא במקום. אז באמת צריך לברר. כל זמן שניתנת אפשרות לברר, לברר. מה הבעיה לברר? להגיד לא ולדחות לא, הרי כתוב במפורש, למחש בעי. אז צריך לחשוש. ואם אומרים שרוצים להרוג אותך, אתה צריך לחשוש. ולחשוש פירושו של דבר, לבדוק, לברר, תעמיד בלשים, חוקרים, מה שאתה רוצה. אבל צריך לברר את הדבר. ממילא, לא יהיה מכשלה. אין מה לעשות. כן, תן לבחור פה, כן. בוקר טוב, כבוד הרב. בוקר טוב? כן, כזה, ערב טוב. לא, כנראה הוא נרדם בהרצאה. חס ושלום. אני מאוד שמח לראות כבוד הרב, זו פעם ראשונה שלי, שהחיינו, ברוך השם. יש לי שלוש שאלות קצרות שאני רוצה לשאול את דעת הרב. שאלה ראשונה, האם סדר העולם חדש זה חלק מגוג ומגוג? שאלה שנייה, האם... די, בוא נעצור, אחד אחד. הסדר העולמי החדש מטרתו לכפור בקדוש ברוך הוא, להשליט את הלוציפר, את השטן, ולשנות את המינים, כמו שאתה רואה, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא, זכר ונקבה, הם הופכים את הכל. הכל הם הופכים, שלא קשור לתורה בכלל, נגד, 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 נגד. זה כמו עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? עבודה זרה זה לבזות את העבודה זרה. זאת אומרת, אני בן חורין לעשות מה שאני רוצה. אני יוצר את האלוהים, ואני מבזה אותו. מה זה זורק אבן למרקוליס? יש קיר, אבנים, ואתה זורק עליו את האבנים, זה העבודה. אז מה זה? אם זה האלוהים, מה אתה זורק עליו אבנים? כן. מה זה פעור? אתה עולה עליו ופוער עליו. זה נקרא עבודה? כן. זה העבודה, לבזות כל מה שנקרא בעל כוחות. כמו דור הפלגה. שעמדו, עשו מגדל ורצו ללחם בקדוש ברוך הוא. זה הבונים החופשיים מאז. אז זאת אומרת, זה המטרה שלהם בסדר העולמי, וזה מה שאמר גוג ומגוג. אני אזדבק קודם לפטרונם, ואחר כך לישראל. קודם כל, אני רוצה לעקור את האלוקות, חס ושלום. ברגע שאני עושה שאין בכלל שום דבר, אין ערכים, ואין שום דבר, כל אחד יכול להחליט, שאתה רגע אישה, רגע אתה גבר, באמצע אתה יכול להיות כלום, לא מוגדר, מה שאתה רוצה אתה יכול להיות. זה המטרה, לשלול את כל המושגים האלה, ללחם בקדוש ברוך הוא. זהו, זה מביא את גוג ומגוג. כן, הלאה, שתיים. שאלת שנייה זה, האם כל מה שקורה עכשיו מאז שמחת תורה, ועכשיו וכל המהלכים שהמדינה עושה וקורה, האם זה חלק גם מכל הסיפור של האילומינטי וסדר העולם חדש? האם זה גם איזה תכנון מסוים כזה שלהם? תראה, הם משולבים כמעט בכל מקום, בכל דבר, בכל המדינות, בכל הראשים, בכל מקום הם מרושתים. אלה שהם בשמאל, ודאי שהם שייכים, אתה מבין, לחברה האלה. לכן הם מתנגדים לכל דבר. ולכן הם לקחו שליטה בכל מקום. בפרקליטות, בית משפט, משטרה, צבא, ראשי הצבא, כל הדברים, כל מקום. ולכן כשהם החליטו שהמדינה לא מתאימה כי שולטים הימין, והם לא מתכוונים לרדת והם מתרבים פיזיולוגית, אז ממילא הם לעולם לא יעלו יותר. אז הם צריכים להפוך את הכל, לכן הם החליטו סרבנות, נוציא את הכסף, אנחנו הסייבר, אנחנו האינטלקטואלים, אנחנו ואנחנו. והם מדברים באנחנו והם, אנחנו והם. יש ישראל הראשונה ויש ישראל השנייה, וכל מיני מושגים כאלה שזה ברור שהם חושבים שהם האליטה והם, הם, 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 הם. זהו, זה ברור אחרון שיש, כמו שנחלקו בישראל, כמו שאמרנו, יהודה בישראל, היו מלכי יהודה, מלכי ישראל. אותו דבר אתה רואה היום, אותה מחלוקת, אותה שנאת חינם, הכל נשאר ואפילו יותר בעוז, יותר ברור. למה? כי זה לקראת הסוף.
אז הכל מתברר. היום מבורר הכל. אם דיברנו פעם על דיפ סטייט ולא הבינו מה זה, היום כולם מבינים מה זה דיפ סטייט. כן. האחרונה, כבר כמה זמן שמסתובב פה מודעות, שהרשויות פה מודיעות לכל הציבור שיש התפרצות של מחלת הפוליו וצריך להתחסן. שטויות והבלים. כל חיסון שרוצים לעשות לכל סיבה לא לעשות, שיעשו הם. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא. כן, מה בוער? תן לו. שמחים שבאת. רציתי לדבר על דבר ספציפי, וזה לעניין הפרשה של כשרות הבשר בארץ. לא רק בארץ, בכל העולם. או בכל העולם. זה רק לזכות אנשים שמגיעים לארץ שידעו מה הולך פה. עכשיו, אתה חקרת במשך שנתיים על כשרות הבשר, וקיבלת כל מיני עדות, וידאו ותמונות. השאלה שלי היא ככה, איך זה יכול להיות כיוון שחומרים, שהבדיקה הזאת הייתה באמיתות הלב, שרצית באמת לדעת מה הולך פה, פתאום לא ראית מישהו מהרבנים, או תקרא להם מה שאתה רוצה, שעמדו נגדך לקחת אותך למשפטים ולהגיד ההפך, מה שאתה אמרת זה ככה, שהביאו עדות אחרת. בכל זאת לא היה דבר כזה. אבל איך זה החילול השם שממשיכים דבר כזה? זה דוגמה כמו פנחס, שאתה אמרת בעצמך, שכיוון שהיה בפרטי בחדר והיה מעשה של זברי בן סלו, אבל בכל זאת ידוע בחוץ מה שהלך. כאן אותו דבר. איך זה יכול להיות שהעולם עכשיו מכיר העדות שלך, מה שהבאת והכל הזה, והם לא לקחו אותך למשפטים, ובכל זאת ממשיכים בצורה הזאת? אני לא קשה, חילול שם כזה גדול, לא יומן כסובר, איך אתה מכיר את זה? מסביר לך את זה פשוט. קודם כל, אלה שהם בשחיתות זה כסף. בכסף זה מדובר על מיליארדים, לא מיליונים, מיליארדים. כל יום שוחטים בישראל 2 מיליון עופות. צריכים לאכול. אף פעם לא נפסלת הסכין. כי אם יפסידו, אז יפסידו אלפים של עופות, ולא יעמדו בקצבה, מה שצריך לתת. ואם אתה לא תביא, לא יעבדו איתך, אז יעבדו עם מישהו אחר. אז זה הם. עכשיו אתה שואל איך הרבנים שותקים. היה אצלי ראש ישיבה שהבין שאני צודק, והוא גם בדק והכל, ופה ושם אמר שהוא ייקח מאצלנו. אמרתי לו, אתה לא יכול לקחת מאצלנו, כי אין לנו מספיק. מתוך 100 בקר יוצא לנו 3. 1.5% יוצא. לאחרים יוצא 40-60%. איך זה? מה? רק אנחנו באים לנו פרות כאלה? אז זאת אומרת, אז הוא אמר ככה, בסוף מה? חזר. למה? יש לו ישיבה. בישיבה יש לו 100 ילדים. צריכים לאכול עופות. מאיפה הוא יביא? אי אפשר להביא. אי אפשר להביא. צריכים לעבור לירק או דגים. ואנשים לא רוצים לעבור. אז הם אומרים, זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר. זה תעשייה. פעם היה שוחט, אתה זוכר, היו באים, אמא, סבתא, באה עם עוף שתיים, נותנת לו שוחט, את הבדיקות היא הייתה עושה בבית, היו יודעות בדיוק מה הבדיקות שצריכים לעשות, ואם היה שאלה, באים עוד פעם לרב. היום זה תעשייה, מייצרים לך כמויות, יש כאלה ששוחטים ביום 60,000. אתה יודע מה זה? אתה ראית פעם ליין איך הוא עובד? אתה יודע כמה אנחנו עושים? הזהרות על הזהרות על הזהרות בשביל שלא להיכשל. עכשיו הטרפות והנבלות זה יותר קל. הסכין היא הבעיה. אמרו לי באמריקה יש אחד
שהוא כולם סומכים עליו, אין כמוהו, זה הבן אדם, חבל על הזמן. אמרתי, אין דבר כזה. אין דבר כזה. אז איך כולם, אמרתי, אתם יודעים מה, אתן לכם כמה שאלות, תשאלו אותו, תקליטו ותשלחו לי את ההקלטה. אחת השאלות הייתה, כמה פעמים נפגמת אצלך סכין? מה הוא ענה? 40 שנה אני שוחט, לא נפגמה פעם אחת. אתה מבין? וזה אל שסומכים עליו יותר יותר ואין כמוהו. נו, זה שטויות, אתה מבין? זה המצב, זה תעשייה. תעשייה. עכשיו אני נמצא בתוך הדברים האלה. אני אומר לך, אני מגיע למקומות, היום אני כבר לא הולך, כבר הלכתי בהתחלה, מקומות שהיה להם סרטים של מדבקות, ואף אחד לא נמצא. השוחטים הם של הרבנות, ומדבקים את המדבקות של הבדצים. אין אף אחד. לי אמרו בהתחלה, אתה לא צריך לבוא לפה. תביא את המדבקות שלך, אנחנו נדביק, אתה תקבל על כל קילו 2 שקל. אתה יודע כמה יכולתי להרוויח? מיליונים. מיליונים, אני לא צריך לבוא. הרבנות שוחטת, שמים את המדבקה שלי, אני על כל אחד מקבל 2 שקל, אני יכול כל יום לשחוט 100,000. 200,000 ביום. לא עושה כלום. אתה מבין איך זה עובד? ככה זה עובד. כן. קשה להאמין מה שאתה אומר, הכוונה... למה קשה? רגע, רגע, רגע. החתם סופר, אתה סומך עליו? כן. סומך עליו. הוא כתב שהשטן כבר לא צריך לבוא להכשיל כל יהודי בנפרד. הוא לקח כיסא עם 3 רגליים. שוחטים, סופרים וחזנים. וזהו, בכשיל את 3 טעם. שוחטים. חזנים. חזנים. יש חזנים שהם לא רואים. אדם שאוכל נבלות וטרפות, הוא לא יכול להיות חזן. וסופרים שכותבים מזוזות ותפילין. מי שאוכל נבלות וטרפות, הוא לא יכול להיות סופר סתם. הוא לא יכול לייצר תפילין. זה פסול. וזהו, והוא מכשיל את כל ישראל. זה עבר החתם סופר, לא אני. אז אני שואל אותך, זה לפני 250 שנה. הוא היה יורד 3 פעמים ביום למשחטה, להפתיע ולבדוק אותם. ואתה יודע מי זה היה החתם סופר, כל רגע ורגע שלו. החפץ חיים כותב בספר נדחי ישראל, על החששות האלה של כל השוחטים בכל המקומות שאנשים אוכלים בלי לבדוק, בלי כלום. איך הוא אומר את זה? מה הוא אומר? לעזר, הוא אומר שאסור לדבר לשון הרע. אז איך הוא אומר על זה שיש כך וכך וכך? כי חובה להזהיר. המצב ידוע. במונסי לא מצאו בן אדם שאחרי 10 שנים האכיל את כל האדמורים ואת כולם והכל, היה קונה מהגויים את העופות והבשר. בגרמניה לא היה לפני כמה שנים. בלוס אנג'לס לא היה אותו דבר. דברים פשוטים. בארץ עשו סרטונים איך זה עובד. אח של משה יוסף בטלוויזיה העיד על אחיו שהכל מסחרה. הם לא נמצאים בכלל בשחיתות. זה עובד אוטומט. כסף, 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 זהו. עכשיו אני מבין טוב מאוד מה הזוהר אומר, שאין להם חלק באלוקי ישראל. עכשיו אני מבין, כל התורה שלהם, כל דברים שעושים, אין להם חלק. למה אין עירה? אם באת לעולם הזה בלי להשיג את העירה הזאת, חבל על הזמן מה שלמדת, מה הכל. נכון. ולכן זה מטמטם את הלב, ואנשים נשארים ערלי לב. כן, תן לבחור פה באמצע.
שלום כבוד הרב, תודה רבה שבאת עד לונדון, בפרט בזמן מלחמה, תודה רבה. אני מודה בשם כולם. רציתי, באתי ממנצ'סטר 4 שעות בשביל להגיד הכרת הטוב בשביל הרב, שנייה. שבאתי אליך לפני בערך 4 שנים, ופשוט לא יכלתי למצוא שידוך, כי בלונדון אין הרבה ספרדים, וזה מאוד קשה, בכל אנגליה אין הרבה ספרדים. אז באתי לרב, והרב בירך אותי, וברוך השם, עכשיו יש לי בן ובת, בזכות הרב, תודה רבה. וזאת השם שהרב יבוא עוד ללונדון לחזק אותנו, כי זה מה שצריך, אין הרבה רבנים שבאים ללונדון. אז תודה רבה, הקדוש ברוך הוא, כולם פה אוהבים אותך, ותמשיך לבוא לחזק אותנו, תודה רבה. תן לה בחור שמה. יש נשים? כן. שלום, כבוד הרב. רציתי להגיד תודה רבה. שימה. לא שומעים. כבוד הרב, שלום. תודה רבה שהגעת, שימחת אותי מאוד. הרבה זמן התגעגעתי אליך, ועל דברי אמת של אינם פוסחים על שתי סעיפים, אני מודה לך. I would like to say, just בגלל שאני מעריך אותך, אני רוצה לתת 18 פאונד. אני מקווה... I don't have much money, but 18 pounds, I believe that anybody that has a bit of money can give 18 pounds. If you give 18 pounds, you're showing respect and honor and appreciation to the Rav. So please do like me and give 18 pounds. I'm sure you'll find at least one or two credit cards in your pocket. Toda rabah, kvod harav. Tiye bari, tizkeh l'mitzvot. Ken, yesh po isha sherotza. תרימי את היד. שלום הרב. שלום, שלום. רציתי לשאול את הרב מה הוא חושב על היהודים שהולכים להפגין עם הערבים. אני תורת אותה. מה הרב חושב על זה? לא נורמליים. כן. שמה יש אישה בסוף. בסוף. נו. לא שומע את זה מדבר. שלום כבוד הרב, ברוכים הבאים. אני רוצה לברך את הרב ברוך שנתן חוכמתו לרעיו. כבוד הרב, קדוש ברוך הוא, ברוך השם זיכה אותנו לילדים, את כל חסוכי בנים מעמו ישראל, ובפרט את נטע בצביה ויונתן בן מרים, אמן. ברוך השם, חינכנו במצוות, הבנים שלחנו תלמודי תורה, הבנות לבית יעקב, ברוך השם, לוי יצחק, הוא ברוך השם, מגיל 2.5 נכנס לתלמוד תורה, לחיידר,
ובמשך 12 שנה למד שם. התלמוד תורה אמרו שצריכים גם קטנה עד גיל 16, ובסוף בגלל סיבות שאני אומר לרב אחר כך אם הרב רוצה לדעת. מה השאלה שהם ביטלו את הישיבה קטנה, אז, והבן שלי נשאר עכשיו בלי כלום. את כל החברים שלו סידרו בישיבות. למה לא מקבלים אותו? זה סיבות שאני אגיד לרב אחר כך, אם הרב רוצה לשמוע, שלא קשורות לילד. אוקיי, נדבר אחר כך, בסדר. ורציתי להגיד שהילד שלי הוא בבית כבר שם. נדבר אחר כך. כך. כן. שאלה נוספת. כן, הנה בחור שמה. כאן, תרים את היד, כן. רציתי לשאול, בשעתו כשהרב הריץ מפלגה, הוא אמר שהוא אינו מצביע, וכן מי שלא מצביע, הוא לא אומר לו להצביע. והוא, כששאלו, בגלל שהוא סבור שאסור, ורק מי שבין כה מצביע, שיצביע למפלגה כוח להשפיע. רציתי לשאול, אם זה אסור, האם זה לא דומה למי שאומרים לו, אל תעבוד עבודה זרה זו ותעבוד עבודה זרה אחרת? תודה. כן. החזון איש, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר לרב בנגיס לא להצביע בבחירות, אבל הוא בעצמו הורה להצביע. אז גם היית שואל אותו את אותה שאלה? אתה צריך להבין שיש שתי שיטות. יש כאלה שאומרים שכן מסיבות כאלה ואחרות, לא מסיבות פוליטיות שיהיה לנו כוח ויהיה לנו קשקושים, אלא הוא חשש שחלילה, הוא הרי אמר שצריך לברך שהחיינו יום אחרי הכרזת המדינה, שאפשר עוד להניח תפילין. הוא הבין מה הסכנה של הציונים ומה הם מסוגלים לעשות. אז לכן בשביל שיראו את הכוח, שלא יבטלו לגמרי את החרדים וכו' וכו', אז לסיבה זאת, לא מסיבה ציונית ולא מסיבה של השתתפות וכו' וכו'. לכן גם לא הסכימו שיהיו שרים וכו' וכו', שלא יקחו אחריות וכו'. עכשיו זה השתנה קצת, אבל בכל אופן אני ידעתי מה אני מסוגל לעשות. תראה, מה שאני עשיתי ב-40 שנה, כל המפלגות הדתיות ביחד לא הצליחו לעשות. אז עכשיו, כלומר, הסיבה שהרב אינו מצביע זה מבחינת, רק בגלל הספק, שיש שתי שיטות? לא, לא, לא. או שהוא סבור שזה אסור בתכלית האיסור? לא, אני סבור שלא להשתתף, ואני אומר לא להצביע. אני אומר לא להצביע. עכשיו, בגלל מה? לא להצביע. אנחנו, למה? אנחנו לא חלק ממה שהם עושים. זה כפירה באלוקים. כל המציאות שלהם זה כפירה באלוקים. אבל אנחנו אומרים לא להצביע. עכשיו, אבל אם אתה רוצה להציל, נגיד עכשיו להיכנס לאטליז שמוכר חזיר, זה לא מקום שצריך להיכנס לשם אדם דתי, אבל אם אני נכנס לשם עם 10 קילו בשר כשר, ואני נכנס אומר לאנשים בפנים, אל תקנו את החזיר, הנה בחינם אני נותן לכם עכשיו 10 קילו, תצאו מפה ותקחו את 10 קילו כשר ואל תקנו את החזיר, זה בסדר מה שאני רוצה או לא בסדר? כן, האם זה נחשב כשר? רגע, אז אותו דבר. לא אני, אלא הכנסתי בכוונה שני חילונים בהתחלה, בשביל שהם יכולים אחר כך לגונן על בני הישיבות, שלא ייקחו אותם לצבא, ושנוכל לדעת מבפנים בדיוק את כל התוכניות,
ואמרתי שאני אפרסם את כל הפרוטוקולים שאף אחד לא יודע מה קורה בפנים. ואתה יודע, כשאני עשיתי וירוס טבעי, הצלחתי להציל מאות אלפים ממוות בקורונה, שלא עשו חיסונים. אז אתה רואה, בתנאים שלי, בלי ממשלה, בלי כוח פוליטי, בלי כלום, מה אני מסוגל לעשות? ואם היו לי שם נציגים, לא הייתי נותן שיהיה חילול השם. הייתי עומד, מבקש מהם כמובן לעמוד ולעשות את המיטב על פי התורה, לא נגד, הפוך. ולא להתפשר בשום דבר. גם אם לא יסכימו. לא בדרך של פשרה, בדרך של אמת. אבל מן השמיים הקדוש ברוך הוא החליט מה שהחליט ושמחתי. עשיתי את זה על פי הרב שטיינמן, שהייתי נשמע לו. וזהו, זה מה שהיה. שתי שאלות נוספות שאינן קשורות. האם הרב מודע מה המצב של השחיטה פה בלונדון, של הקהילה שלנו? האם זה דומה? בוא אני אגיד לך מה הבעיה. אם מישהו מצליח להוציא יותר מאחוז וחצי, בוא נגיד 3-5%, אתה יכול לפקפק. אני שמעתי מדוד שלי שוחרת שיש חלק לפעמים רק 1 מ-60. טוב מאוד. אם זה ככה... אבל אני לא יודע אם ככה, מה שמוכרים פה. רגע, רגע, זה... רגע, זה מדובר בטרפות. זה ללא שיחות, כן. זה מדבר בטרפות. אני מדבר בסכינים. זה אתה לא יודע. יש רבים, מה זה רבים? כולם. הם אומרים שיש הרגש קל בסכין ומעבירים. זה בעיה. ולכן סכין זה דאורייתא. והמושגים האלה שהשוחטים מרשים לעצמם להגיד, זה הרגש קל, זה לא חגיר רממה, זה ככה וככה, זה הבעיה. איך ניתן לדעת האם המצב פה? אי אפשר לדעת רק אם יש לך בודקי סכינים, שהם בעלי הרגש גם, לא כל שוחט. לא כל בודק סכין יש לו הרגש. אני אספר לך מעשה ממני. כשאני הלכתי לבדוק, אז רציתי לדעת מה החילוק בין זה לזה לזה. אז הביאו אותי למקום, אז זה היה שארית ישראל, והכינו לי סכינים, ואמרו לי תבדוק. בדקתי, אני לא הכי מומחה, אבל יש לי הרגש קצת ביד, אני אדם עדין, לא גס. ועברתי את האצבע ולא הרגשתי. אמרו לי, יש הרגש פה. הראו לי איפה בסכין, פה. אני מעביר, מחזיר, בעדינות, בצדדים, לא מרגיש. אומר לי, הבודק סכין, תקשיב, תחזיק את האצבע שלי, אני מחזיק את האצבע שלו פה, והוא מעביר על הסכין, טק, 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 נעצר. אני מעביר, לא מרגיש. הוא מעביר, כן מרגיש. זאת אומרת, הרגש, אומר רבנו יונה להלכה, שיש שוחט, שמעביר 3 פעמים ולא מרגיש, וברביעית ימצאנה. במה זה תלוי? ביראת שמיים, הוא אומר. שמעת? זאת אומרת, אם בן אדם רוצה להרגיש, עכשיו תקשיב, אני היחידי בעולם שמשלם שימצאו הרגש. לא משלם בשביל שיביאו לי עופות או בשר, שימצאו הרגש. וכשאני מקבל הודעה שלא יצא כלום, אני מאושר. למה? לא החתיא אותי. זהו, זה ההבדל. כמה אנשים מבקשים, אתה יודע מה קורה בשחיטה? אם תביא אחד שהוא בעל הרגש גדול והוא יפסול כל פעם, יפטרו אותו. בדיוק. זה הראיה שלא מחפשים למצוא אם יש בעיה או אין בעיה. שאלה נוספת שאינה קשורה. האם אין הבדל בין חיסוני הפוליו שניתנו לפני 70 שנה לחיסוני הקורונה לאחרונה שהתבררו כלא מוצלחים במיוחד? היום הם חשודים על הכל.
ואחרי שנודע מה זה הביג פארמה, ומה תוכניתם, ואיך הם שולטים ברופאים בכל העולם, אם אתה שומע שהאום מחליט שכל המדינות יחתמו על הסכם, שאין להם שליטה על הבריאות של האזרחים שלהם, ורק האום יחליט מתי יש מגפה או לא, זה לא אינטרס בשביל לדאוג לבריאות של העולם, אלא לכסף. כלומר, הבעיה היא לא בחיסונים באופן כללי, אלא במי שנותן אותם. יש מדינות שלא עשו, נגיד ביפן, לא עשו חיסונים מסוימים, אין שם CP. אין. יש את אלה שנמצאים בשוויץ, איך קוראים להם? לא לוקחים שום דבר, רק טבעי. היימר, יפת. היימיש. בפנסילבניה. כן, אין בהם שום מחלה. שום מחלה מהמחלות של הילדות שיש לאנשים, לא יוצאים להם ילדים בעלי מומים. למה? אין שום חיסון. כלומר, היה נכון לפני 70 שנה לתת חיסונים נגד פוליו? לא, זה גם היה שקר. למרות שראו שבכל רחוב היו ילדים בעלי... לא ראו, מראים לך, שקר. כל אחד הכיר ילדים שקטעו להם את הרגליים. הבעבועות שחורות, שקר. כל מה שתקראת, אני בווירוס טבעי הבאתי את כל המחקרים שהיו לאחר מכן. כלומר, הרב מתנגד לא רק למי שנותן את החיסונים, גם לרעיון החיסון. נכון, אתה יודע איך עושים את החיסון, ניסיונות, לוקחים זה מפרה וזה מפה ושום. זה לא משנה, השאלה אם הרעיון הזה הוא לא נכון. הרעיון הזה הוא רק כסף. אנשים היו מתים מהבעבועות שחורות. לא, זה השקר, זה מה שאני אומר לך. שכל המחלה של הבעבועות שחורות זה היה מהחיסונים עצמם. צריך לשנות את הספרי היסטוריה שנכתבו לפני 300 שנה כבר? לא, תבדוק את מה שאמרנו בווירוס טבעי והבאנו סרטונים ממדענים בעולם לאחר מכן. לא, אבל אני לא מדבר על אפילו המאה האחרונה, אני מדבר על מה שהיה לפני 300 שנה. אני שואל אותך שאלה. הקדוש ברוך הוא, שברא את האדם, ברא אותו מושלם או לא? מערכת החיסון שלנו, שהוא ברא, אמורה להספיק לנו למשך כל ימי חיינו. אלא אם כן נזיק את גופנו בעצמנו. זהו, זה אחד. שתיים, האם יש לנו איזה מצווה בתורה להתחסן? לא. זה הכל. אלא אם כן הרופאים שבדור יאמרו שזה נכון לבריאות. אמרו, הטוב שברופאים לגיהנום. הרמב״ם אבל פוסק לשמוע בכל הרופאים שבדורנו. לא אומר לשמוע, אומר צריך לגור בעיר שיש בה רופא. לא, הוא אומר לשאול בהלכות דעות פרק ד'. אז אמרתי, הוא אומר צריך 10 דברים בעיר, וצריך 7. לשאול את הרופאים שבאותו הדור, ככה אומר. אתה לא שומע, אני מסביר לך. יש אומרים חילוק בדברים חיצוניים ולא בדברים פנימיים. אבל לא משנה, הנקודה היא, אני אומר לך, כתוב בהלכה, שאם הרופא יש לו מה להפסיד, אפשר לשאול. אם אין לו מה להפסיד, כמו פייזר, שהחתימו את כולם, אסור לשמוע הם חשודים על רציחה. לכן שאלתי אם הבעיה במי שנותן אותם, ולכן... או שכל הרעיון מופרך של חיסוניות. אם אתה רוצה לשמוע לי, אל תעשה חיסון לשום ילד, אנחנו בדקנו. ילדים אצלנו בקהילה, מהרגע שאמרתי לא להתחסן בכלל, עברו כמה שנים, הילדים שנולדו בלי חיסונים לעומת אלה שקיבלו חיסונים, ההתפתחות שלהם, הדיבור שלהם, המהירות של ההליכה שלהם, הכל אחרת לגמרי. ילדים אחרים. תודה רבה. אני מודה לכם על ההקשבה. בעזרת השם ביום רביעי נהיה בגולדס גרין. איפה? יש מודעה. בינתיים אני רוצה לתת לכם... מה? נזכה לכל מילות המתה בריאות ההצלחה.